איזה מעצבן זה היה שהיינו קטנים והאחים הגדולים שלנו, היו מספרים לנו סיפורים מפחידים על שדים ורוחות. וואי, כמה שנאתי את זה. אז במקרה של התכונה Shadow, למזלנו, לא מדובר בצללים ושדים מרושעים שכאלו. כשאנחנו מדברים על Shadows, אנחנו בעצם מדברים על צל שיכול להיות מוטל מהאלמנטים שלנו על גבי אלמנטים אחרים בתוך המסמך. אז איך הדבר הזה נראה בפועל? אם נסתכל על דוגמה שיש לנו בתוך המודול, Uh, בשם index.html, אנחנו נראה שיש לנו כאן איזשהו כפתור קטן באמצע המסך. שימו לב מה הולך לקרות, ברגע שאני אצביע על הכפתור הזה עם העכבר, הכפתור הזה פתאום מטיל צל על האלמנט שמתחתיו, שבמקרה הזה זה סך הכל האלמנט בודי שלנו, נכון? הגוף. אז את הדבר המגניב הזה אנחנו בעצם יוצרים באמצעות התכונה שנקראת Box Shadow. התכונה הזו בעצם עוזרת לנו להטיל אימה, סתם, להטיל צל מתחת או בתוך האלמנטים שלנו, אז בואו רגע נשתמש בכלי המפתח ונשחק קצת עם הדבר הזה בלייב. אז קודם כל יש לי כאן בעיה, אני לא מצליח בעצם לראות את העיצוב שלי, כי העיצוב שלי, הצל הזה בעצם נוסף רק כאשר אנחנו מצביעים עם העכבר על האלמנט שלנו. אז מה אנחנו יכולים לעשות? מה שהכלי מפתח עוד עוזרים לנו לעשות זה את הדבר הבא. אני יכול בעצם לבחור את האלמנט שלנו, שימו לב, באמצעות הכלי אינספקט, ואחרי שאני מרוצה ואני רואה שהאלמנט הנכון נבחר, אני יכול מצד ימין למעלה לשנות בעצם את ה-state של האלמנט הזה. יש לי כאן למעלה uh, כמה דברים, יש לי כאן תיבת חיפוש, אם אנחנו רוצים למשל לפלטר רק תכונה ספציפית ולא לראות את, אתם יודעים, את כל הרשימה של כל התכונות שיש לנו על האלמנט, אז מצד ימין יש לנו כאן איזשהו uh, כפתור קטן כזה, וכתוב עליו נקודותיים, ואז את המילה have, יענו, hover. אז אם נלחץ רגע על הכפתור הזה, אנחנו נראה בעצם שיש לנו כאן דרך להכריח את האלמנט שלנו להיות במצב מסוים, בעצם בסטייט מסוים. אז אם אני למשל רוצה להכריח את האלמנט שלנו להיות במצב של hover, כאילו לא אני תמיד בעצם מצביע עליו עם העכבר, אז אני יכול כאן רגע להדליק את ה הקטן הזה, ואתם תראו שאני לא צריך יותר להצביע על האלמנט שלי כדי לראות את העיצוב שלו. אז בואו רגע נייצר מחדש את התכונה Box Shadow, אני אמחק רגע את הצל שיש לנו כאן ואני ארשום מחדש Box Shadow ישירות על האלמנט, ואז איזה בעצם ערכים התכונה הזו מקבלת. אז בואו נרשום לרגע את הצבע השחור, משמע את המילה Black. אנחנו אגב יכולים לתת איזה צבע שבא לנו לצל שלנו. אז אני רוצה רגע לזרוק פה פשוט את הדבר הבא ואני תכף אסביר. אני ארשום 10 פיקסלים, רווח 10 פיקסלים, רווח 10 פיקסלים, רווח ניחשתם לא נכון, 14 פיקסלים. נעשה רגע Enter ואנחנו נראה שנוצר לנו איזשהו צל על האלמנט שלנו, נכון? שימו לב, יש כאן מעין שתי ריבועים קטנים כאלו, שאם אנחנו נלחץ עליהם, תפתח לנו תיבה. התיבה הזו, יש בתוכה בעצם כל מיני ערכים כאלה, עם סליידרים, ואנחנו יכולים לשחק איתם בצורה יותר פשוטה, כדי להבין בעצם מה כל ערך עושה. אז בואו נתחיל להזיז טיפה את הסליידרים המגניבים האלו. ובואו נתחיל להבין מה זה מה. אז אם אני אזיז את הסליידר הזה של הכוונת הזו שיש לנו כאן, שמאלה וימינה, נכון? אנחנו נראה בעצם שהערך הראשון שנתנו משתנה. הערך הראשון שמשתנה הוא כמובן הערך של כיוון הטלת הצל שלנו על ציר ה-X, משמע ימינה ושמאלה. אם אני אזיז למעלה ולמטה, אני אראה שהערך שמשתנה הוא הערך השני. הערך השני... הוא הכיוון של הצל שאנחנו מטילים בציר ה-Y, משמע למעלה ולמטה. אם אני אשחק עם הערך השלישי שיש לנו כאן, שנקרא בלר, נכון? אני אראה שהערך השלישי הוא זה שמשתנה. ובעצם, הבלר הזה הוא סך הכל אחראי על כמות הטשטוש של גבולות הצל שלנו. אתם יודעים, צל יכול להיות גם צל חד, וצל יכול להיות גם צל מטושטש. צל מטושטש לרוב אומר, אם אני לא טועה, שהאור שלנו הוא מקור רחוק מאוד וגדול מאוד, בעוד שצל חד אומר שהמקור אור שלנו קרוב וקטן ביחס לאלמנט. הלאה, אם נשחק עם הסליידר שנקרא ספרד, אנחנו נראה שהערך הרביעי משתנה, וזה בעצם ערך שאומר לנו כמה להגדיל את הצל שלנו לעומת הגודל של האלמנט. משמע ערך נמוך ייתן לנו גודל כמעט זה לגודל של האלמנט, בעוד שערך גבוה ייתן לנו צל שה... שהוא גדול יותר מהגודל של האובייקט של האלמנט שלנו. נייס. Nice. אז אם תשימו לב, יש לנו כאן למעלה גם שתי אופציות לבחירה. אופציה אחת נקראת אינסט ואחת אאוטסט. אז אופציה ראשונה ודפולטיבית נקראת אאוטסט, משמע הצל נזרק כלפי חוץ האלמנט, לא בתוכו. ישנה גם דרך שיכולה בעצם להגיד לצל להיזרק לתוך גבולות האלמנט שלנו, הדרך הזו נקראת אינסט. אז אם נבחר אותה, פשוט נקליק עם העכבר, אנחנו נראה שנוספה לנו גם המילה אינסט לערכים, בתוך ההגדרה של התכונה שלנו. והצל עכשיו, הוא נזרק גם כלפי פנימה. עכשיו הצל שלנו, אם אתם שמים לב, הוא מאוד מאוד כהה, נכון? מאוד דומיננטי. איך אפשר טיפה להעיר אותו? אז בעצם אנחנו יכולים לשלוט בצבע של הצל באמצעות הצבע שאנחנו נותנים. זאת אומרת, הבלק שלנו פה זה בלק אבסולוטי. אם רגע נשנה את הבלק הזה ונתחיל לשחק טיפה עם האופסיטי opacity שלו, משמע עם השקיפות, אנחנו נראה שגם הצל שלנו נהיה יותר שקוף וכך הוא נהיה בעצם יותר רך. תמיד נרצה בעצם להוסיף איזושהי רמת שקיפות מסוימת כדי לרכך את הצללים שלנו, נכון? במציאות למשל קשה מאוד לראות צל שהוא 100% שחור. ראיתם פעם רצפה שהיא 100% שחורה? אז לכן באמת כדאי מאוד לא להשתמש ב-100% של צללים, כי זה גם נראה מיושן האמתי וגם לא נראה טבעי כל כך. אז כפי שאפשר לראות כאן בדוגמה הזו, הצל שלנו בעצם נזרק מסביב לבוקס מודל שלנו, נכון? מסביב לאלמנט. מה אם היינו רוצים בעצם לזרוק צל דווקא לטקסט עצמו, ולא לגבולות של האלמנט, נכון? עבור זה יש לנו תכונה נוספת שקשורה ל-Shadows שנקראת טקסט שדאו. אז טקסט שדאו עושה בדיוק מה שבוקס שדאו עושה, אבל תראו קטע. אחת קראו לה בוקס, מסיבות ברורות, ואחת נקראת טקסט, מסיבות ברורות. אז אם נפתח דוגמה נוספת שיש לנו כאן בתיקייה של המודול הזה, אנחנו נראה שיש לנו כאן טקסט גדול על המסך ואיזה תמונת סייבר פאנק מגניבה כזו של עיר עתידנית. עכשיו, אם זה בעצם היה חלק מהעיצוב של האתר שלנו, והיינו צריכים לרשום כותרת שתתאים פה לקטע של כל הניאונים הקופצים האלו, נכון? זה היה כמו אה, רחוב של ארסים כזה, באיפשהו, שכולם שם שמים ניאון מתחת לאוטו. טוב, אז יכולנו בעצם לייצר איזשהו אפקט מגניב כזה לטקסט שלנו באמצעות דווקא טקסט שדו. זה שזה נקרא באמת שדו, זה לא אומר שאנחנו חייבים תמיד לתת לצבע שלנו איזשהו צבע כאש שחור ולהשתמש בזה בתור שדו. בואו נראה איך אנחנו יכולים לעשות למשל באמצעות התכונה הזו איזשהו אפקט מגניב כזה של ניאון. בואו נראה את זה בפועל. כדי לעשות זאת כמובן יש לי כאן קלאס שהכנתי מראש שנקרא DEMO, אז אליו אני אוסיף את התכונה טקסט שדו, ואני אתן לצל שלי צבע לבן. כמובן שאני אשתמש עכשיו במיקומים של הצל, אני אתן 0 פיקסלים מצד ימין ו-0 פיקסלים מצד שמאל. משמע, אני בעצם לא רוצה להזיז את הצל שלי ימינה ושמאלה, אני רק מעוניין בפיזור של הצל, אוקיי? אז עבור הטושטוש, <laughs> עבור הטשטוש, אני אתן חמש פיקסלים, ואם נשמור, נראה שנוצר לנו מעין אפקט גלו כזה קטן, מסביב לאלמנט שלנו, מסביב לטקסט, סליחה. זה כי בעצם הטקסט שלנו הוא לבן, ויש עוד קצת פיזור של צל לבן מסביב, זה יוצא כאילו יש לנו איזשהו גלו כזה. הלאה, קבלו את הקטע הבא. אם אני אלך רגע לסוף ההגדרה שעשיתי מקודם, ואני אוסיף כאן פסיק, אני בעצם יכול להוסיף כמה שכבות של צל שבא לי. זה אפשרי אגב גם בבוקס שדו, אז בואו רגע נעשה פסיק, ונרד שורה, ונוסיף רגע עוד שכבה של צל לבן, נרשום את הצבע הלבן ו-0 ו-0, והפעם ניתן יותר פיקסלים בבלר, ונשמור. עכשיו אני רואה שיש שיפור, אבל זה עדיין לא מה שאני רוצה, בואו נוסיף כאן עוד שכבה. אז בואו נוסיף עוד שכבה ונרשום בתוכה את אותה הקומבינה, רק שהפעם ניתן מריחות של 15 פיקסלים של השדו ונשמור. נייס, אבל זה לא מספיק, זה בעצם לא מה שאני מחפש, אז חכו רגע. בואו נשכפל את כל הקומבינה הזאת כמה פעמים ונגיד שאני אתן קצת יותר מריחות של שדו לכל אחד מהם, זאת אומרת לראשון נעשה אולי משהו כמו 20 פיקסלים, לשני 30 פיקסלים, לרבעי 40, 50 ולאחרון ניתן משהו יותר משמעותי נגיד 70. עכשיו עבור האחרונים אני אזרוק צבע אחר שהוא דומיננטי, לאו דווקא על לבן, אז אני אפחר רגע באמצעות אלט במקלדת את כולם ואני אתן להם איזשהו צבע צהוב, ירוק, ורוד, בואו נעשה את זה ורוד, ניאוני כזה. אז בואו ניתן רגע איזה שהוא צבע שאני מהראש זורק, שאני מכיר עבור ורוד, ונשמור. יופי, עכשיו, זה יפה מאוד מה שיצא לנו, אבל אני רוצה למקם רגע את הטקסט הזה איפשהו בתוך הסצנה שלי. למשל, על האזור האדום הזה, באמצע המסך. אז כדי למקם, כמו שלמדנו במודול של Positions, נוסיף את התכונה Positions עם הערך Relative. וכדי להוריד את הטקסט למטה, אנחנו נשתמש בתכונה Top. ונגיד לה תרדי 500 פיקסלים ונשמור ולא מספיק טוב בואו נעשה אולי 700 פיקסלים וואי קרוב אוקיי אז כמובן שאנחנו גם נצטרך לסובב קצת את הטקסט הזה כי יש איזושהי פרספקטיבה לתמונה הזו אבל אנחנו לא הולכים עכשיו לעשות תלת ממד אבל ניתן פה איזשהו סיבוב קטן על ציר ה-Z Z, אולי נוסיף כאן משהו כמו eh, Transform Rotate Z משהו כמו 5 מעלות ונשמור ו... לא קרוב, לא קרוב. בואו ננסה אולי שלוש מעלות, ודווקא במיקום, אנחנו די קרובים. בואו ננסה להוסיף אולי רק איזה חמש פיקסלים כזה, ונשמור, ונייס, מספיק טוב. אז את האפקט גלו שלנו, אני רוצה רגע להזיז למצב של האבר, אז אני אייצר סלקטור נוסף עם הסודו האבר, ואני אזרוק לתוכו את כל הרעיון הזה של גלו. משמע תכונת טקסט שדו, תופיע רק כאשר נצביע עם העכבר שלנו על הטקסט. אז בואו רגע על הדרך נוסיף את התכונה קרסר ונגיד שאנחנו רוצים את הערך פוינטר. אוקיי, אז מה יש לנו כאן? יש לנו כאן מעין טקסט שנראה חצי מוטמע. אחרי הכל זה לא איזושהי עבודה תלת מימד שאנחנו עושים, זה נראה מספיק טוב כרגע. ואת הדבר הזה אנחנו עושים, את האפקט המגניב הזה, אנחנו יוצרים באמצעות התכונה טקסט שדו. אז לסיכום, אנחנו יכולים להשתמש בתכונות Box Shadow וגם בטקסט שדו כדי לייצר אפקטים מגניבים. עכשיו עוד דבר כדאי שתדעו, אם תיכנסו לגוגל ותרשמו Box Shadow Generator, whatever, CSS Box Shadow Generator, אתם תמצאו כל מיני אתרים שיכולים לעזור לכם בקלות לראות Preview של ה-Box Shadow שלכם, ולקבל את הערכים שתוכלו להעתיק אותם ישירות לקוד שלכם, במקום להתחיל לנחש ערכים בעצמכם ולשחק עם הכלי מפתח כל הזמן. בנוסף אני אוסיף לכם איזשהו קובץ שכולל בתוכו המון דוגמאות של בוקס שדר שונים, שתוכלו תמיד להעתיק את הערכים מתוך הקובץ הזה ופשוט להשתמש בו עד שיום אחד כמובן שלא תצטרכו את זה יותר.